כל אדם, כמו שדיברנו קצת לפני כמה שבועות, כל אדם מורכב מטוב ורע. כל אדם יש נשמה אלוקית, עליה אנחנו אומרים בבוקר, אלוהי נשמה שנתת בי טהורי, אתה וראתה, אתה יצרת, זה הנשמה האלוקית. אבל בשביל הניסיון, בשביל הבחירה, הקדוש ברוך הוא הרכיב את הנשמה הזאת עם נפש בהמית, עם גוף, זה שרבנו ארי קורא לזה שד, אז לקחו נשמה אלוקית עם שד, ואומרים להרכבה הזאת, לך תסתדר פה 70-80 שנה בעולם הזה. זה אחד הדברים הכי קשים. סתם, לוקחים בן אדם מאוד שונה במהותו, שני בני אדם מאוד שונים במהותם, אחד מאוד מאוד עדין, רגיש, השני זה הכי גס בעולם, שים אותם בתא אחד. אתם יודעים איזה איסורים יש לבן אדם שהוא רגיש ועדין? הוא יכול, הוא כל היום רק מקלל וצועק וזה, והוא בקושי מדבר בשקט, הוא בקושי יכול לסבול משהו. האיסורים הכי גדולים בעולם. האדם היהודי זה פי אלף אלפים איסורים. נשמה אלוקית מורכבת בגוף אחד עם שד. פעם הנשמה האלוקית מנצחת, פעם השם מנצח. אז אומר רבנו, מה העבודה של האדם, מה העבודה שלנו בבחינה הזאת? לעורר את הנשמה האלוקית, שלא השד יתגבר. השד בא ואומר, לא, אני פה הבעל הבית. לא, צריך להגיד לו, לא, אתה לא הבעל הבית. אתה בסך הכל איזה עבד, תהיה בשקט. לעורר את הנשמה האלוקית, לעורר בתוך האדם את הנשמה האלוקית. אומר רבי נתן, יסוד נפלא מאוד. ברגע שאדם מפסיק להאמין בעצמו, מה הוא עושה? הוא מגביר את השד על הנשמה האלוקית. וברגע שאדם מאמין בעצמו, לא, אני חלק אלוקה ממעל, אני מאמין בקדוש ברוך הוא, אני לא מפחד. אני יודע למה? כי אם אני נשמה אלוקית, הקדוש ברוך הוא איתי. לא משנה, אז מה? אז קלקלתי? בסדר, קלקלתי, אני אתקן. נו, בסדר, מה? זה מה שרבינו אמר, אם אתה מאמין שיכולים לקלקל, תמיד שיכולים לתקן. אתה מאמין בקלקול, אז תמיד גם בתיקון. ברגע שאדם מחזק את עצמו ומחיה את עצמו, באמת שאני חלק אלוקה ממעל, יש לי נשמה אלוקית, בזה הוא מאיר את הנשמה האלוקית, בזה הוא מעורר אותה. כל התחלת המאבק, ראשית גויים המלאק, והקדושה, בקדושה כנגד המלאק זה הצדיק. הצדיק והמלאק מתווכחים בתוכנו. זה נקרא עץ הדעת, עץ הדעת טוב ורע. כי עץ הדעת, פעם אמרנו, איפה עץ הדעת נמצא? בתוכנו, לכן הרופאים אומרים שיש גזע המוח. הם לא יודעים שזה הגזע של עץ הדעת טוב ורע. אז יש צד ימין, יש צד שמאל, יש טוב ורע. בטוב הצדיק אומר, אתה חלק לא קמימל, אל תתייאש. בא הצד הרע, זה המלאק, אומר, לא, אתה כבר גמור, אין לך כבר שום תקווה. וזה השיחות, זה השיחות שיש בתוך המוח של האדם. ולפני הגאולה, זה כל הזמן יש ויכוחים בין המלאק לבין רבנו, מתווכחים בתוכנו. אז זה צריך לדעת. האבון הידוע שזה דור המבול, למה הקדוש ברוך הוא אמר אני אמחר את דור המבול? כי הם כבר הפסיקו להאמין בעצמם. הפסיקו להאמין בעצמם, אין ברירה, אין תיקון. אם אתה מפסיק להאמין בעצמך, אז אי אפשר לתקן אותך. ברגע שאדם מאמין בעצמו, מאמין שהוא חלק אלוקה ממעל, אז תמיד יש תיקון לדבר הזה. אבל אם האדם בא ואומר, תשמע, אני כבר מיליון פעם נפלתי, קלקלתי, השחטתי וכן הלאה, אז אומר רבנו, מיליון פעם, נכון, אתה צודק, מיליון פעם זה לא פשוט, אבל תבין, מי השחית פה? החלק של השד, החלק של העץ הרע? תבין, החלק של השד הוא מוגבל, הכוחות שלו, המציאות שלו, כולה מוגבלת. יש לך חלק אין סוף, נשמה אלוקית, האור אין סוף נמצא בתוכך, רק תתחבר איתו, ברגע אחד האור אין סוף מבטל את כל השד. זה באמת, באמת לאמיתה, אם היינו יודעים את האמת הזאת וחיים את זה, כל כוח היצר הרע, נגיד הוא עושה שרירים. אז הוא עכשיו, הוא זכה בתחרות הרמת משקולות בכל העולם. תבין, מי עומד כנגדו? אין סוף עומד כנגדו. בתוכנו יש אור אין סוף. הנשמה האלוקית מחוברת עם האור אין סוף. לכן אומר רבי נתן, ברגע שאדם מאמין בנשמה שלו, מאמין בכוחות שלו, ודאי הוא יכול להתגבר על היצר הרע. מה היצר הרע יכול לעשות? להחליש אותנו באמונה בנשמה האלוקית. ברגע שאנחנו מאמינים, וכל פעם הפיל אותנו בסדר, אנחנו שוב פעם חוזרים להתחבר, הנשמה האלוקית תמיד תנצח.